אדם צריך ללכת עם לבוש ממוצע. לא איזה משהו יקר, מנקר עיניים, איזה משהו אדום, בולט. וגם לא איזה בגד בזוי, בגד עניים, דהוי, מעורר חמלה, מלוכלך. זה לא טוב וזה לא טוב. אדם צריך ללכת עם בגד ממוצע, לא עשיר ולא עני. למה? מה הסיבה? הסיבה היא בגלל שבדרך התורה, הרי היא דרך של אהבת הזולת ושל אמונה, שנאמין אחד בשני. אז האדם צריך להתרגל למהלך חיים של הכנעה, של צניעות, של ענווה. אז זה מתבטא קודם כל בבגדים שלו. אז לכן צריכים ללכת עם בגדים פשוטים, לא בגדים מכוערים, בגדים יפים, אבל לא בולטים מצד אחד ולא בזויים מצד שני. בגדים פשוטים ורגילים. זאת הסיבה.